אומר השם, מהלב ומהעיניים. כל מה שאתה הולך לפגום, ואתה הולך לעשות ולגעת ולטעום ולנסות ולעבור עבירות, כל זה בא מהעיניים שמיד מורידות ללב. ושהלב רוצה, העיניים כבר לא קורות. הגמרא אומרת 99 מתוך 100 שהגיעו לבית העלמין מתים בגלל העין הרע. זה לא כי יש עליהם העין הרע, זה כי העיניים שלהם ראו רע והסתכלו על אחרים ונהיה להם רע שטוב לאחרים, או שהם ראו דברים אסורים, על זה הם מתים בבית העלמין. הוא היה מסתכל על אחרים ושואל למה יש לו ואין לי, מרוב הקינה והצרות עין שהוא לא מסתפק במה שיש לו, ושהוא מקנה ורע לו. מעין הרע שלו על אחרים הוא נפטר מוקדם. כי כל המחלה של הדור, כל הכדורים, כל התרופות, כל הסמים, כל השיגונות, כל מה שאתם רואים היום לאן שהגענו עם נפש פגומה, בלבולים, חרדות וזה, מגיע מהפגם של פגם הברית. למה? מה עושה יצר הרע? אומר לך בוא, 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 תראה, תתגרה, בוא, תשמע, בוא תנסה, בוא תטעם, בוא תעשה. כל הבן, כל הפגמים בעולם שבסוף מגיעים לפגם הנפש, המחשבה, התרדות, החרדות, זה הטעית ונפלת במרות, מחשבות ומעשים ודברים וכל מיני מרות אסורות. לא תשים מכשול, תראה, תחבר את זה ביחד, לא תשים מכשול, כתוב, נכון? לא תשימי מכשול בפני הגבר שהוא מתעבר, הוא רואה משהו, הוא לא רואה משהו אחר. אז אם תראי לו את מה שהוא לא אמור לראות, הוא יתעבר והוא ייפול. מי יפיל אותו? את. אבל אנשים היום לא סבעים ונהנים מה שיש להם. למה? כי הם נהיים רעבים למה שיש בחוץ. אם גבר לא היה מסתכל בחוץ, הוא היה נהנה כל החיים ממה שיש לו בבית. אם אישה לא הייתה מסתכלת בחוץ, היא הייתה כל החיים נהנית ממה שיש לה בבית. הוא היה גודל, היה מצטמק, היה הופך לאבוב בים. והיא הייתה מתה עליו יותר מהכל בעולם. מה קרה? הסתכלה בחוץ. הוא הסתכל בחוץ, הוא לא שמר על העיניים, השם לא שמר לו על מה שהיה לו. כי כשאתה מסתכל על משהו בחוץ ואתה מתעניין במשהו אחר, אתה תקבל אחר, כי לא שמרת על העיניים. אולי עכשיו יש לך קצת מר, רוצה להוסיף דבש, קצת סוכר בתה שלך? רוצה להוסיף קצת טעם טוב לחיים שלך? תזכור את השיעור הזה. אתה רוצה להמתיק את החיים? שמור על העיניים, שהם ישמרו לך על כל החיים. על הבריאות, על הנפש, על השמחה, על העירה, על האחווה, על השלום, על השלום בית, תעשה, על הכל. כי הכל מתגיע. אתה רוצה בלי תסביכים? חיים מתוקים, אומר רבי נחמן ברסלב, בליקוטי מוהר"ן. אתה רוצה חיים של נפש בריאה? אתה רוצה חיים של רוגע ושלווה? קח על עצמך מצווה אחת. שמור על הקדושה. איך הקדושה מתחילה? מהעיניים.